טבע היא לא למגורים, אי אפשר לגור בעיר כזאת. אבל האדמו"ר הזה עמד ואמר, אנחנו לא נזוז לצפת, כי אם בצפת מונים כל אבות הקדושים. ואני אבוא לעזרתם של יהודי צפת בעת צרה. כמובן הוא לא הגיע, אבל הוא שלח את הפלמ"ח לעיר הזאתי בשעותיה הקשות ביותר, לעיר צפת. באו הבריטים ביום שישי, בצהרי יום שישי, לתושבי צפת בהצעה. הנה, אנחנו מעמידים לכם משאיות לפינוי. תדעו לכם שאתם לא יכולים לתפוס אפילו דקה לאחר עוזבנו את העיר. אתם מוקפים. אם אתם הלוחמים לא, תפנו את הילדים, תפנו את הזקנים, תפנו את החולים, תפנו. ומה הייתה תשובת יהודי צפת? לא נזוז מצפת. בשחרור העיר צפת במאי 1948 נפתח דף חדש על ההיסטוריה הארוכה של בירת הגליל. עיר שלאורך כל שנות הגלות הייתה קיימת בהתיישבות יהודית. במאה ה-16, לאחר גירוש יהודי ספרד, הפכה צפת למרכז רוחני חשוב לעם היהודי. בשנות ה-50 למאה שעברה פרחה צפת כעיר תיירותית וקריית אומנים שדעכה מעט בשנים האחרונות. אין ערבים צפת על טהרת יהודים למין ה-11 לחודש מאי 1948. כאן למטה בבית הזה, כשמדברים על הערכים מחבלים, כאן בעצם נולד אולי גדול המחבלים שיוצאים לעולם הפלסטיני או העולם הערבי בכלל או העולם בכלל. כאשר בירושלים יושבים 20 משפחות או 2 מיליונים של משפחות, זה לא יותר מ-50 נפש. כאן בצפת גרים קרוב ל-1,800 בתי אב. הנתיב הזה נקרא טרק אל-חמר, שביל החמורים, ולא בכדי, כי החמורים שהיו אמונים על מען פינוי האשפה עם זבלים, סלסלות נעצרים, היו עורמים את האשפה, החמורים היו נוערים בתווך, דהיינו על נתיב החמורים, היו מפרישים את גלליהם, בסוף הערב הזבלים מנקים והעיר הייתה נקייה. ב-1837 או בראשון לראשון 1837 מוקד הרעש היה כאן ומוצאים את מותם קרוב ל3,000 יהודים, דהיינו מחצית מהתושבים היהודים, כ3,000 מתוך 6,000. חובשי הכיפות השחורות, השטריינלים, הקפוטות, הספודיק, בעצם כל מגזרי האוכלוסייה הדתית היהודית חיים כאן בהרמוניה, והרבה תודות, זאת שאלה שנשאלת, הרבה תודות למרא דאתרא, דהיינו רבה הראשי של צפת, שהוא בנו של הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, הרב שמואל אליהו. שודי קרב קלה בני שבת נקבלה לך דודי קרב קלה בני שבת נקבלה שמו וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד השם אחד ושמו אחד לשם כולם לך דודי אני לא שומע לך דודי לקראת קלה איזה יופי ושומות לקבלה לך דודי לקראת קלה שבת מקבל
קאו, רבי יוסף בן אפרים, כשהוא מגיע לכאן, הוא מתחיל לרשום את הקודקס ההלכתי, הלא הוא השולחן ערוך. על פי מידות, אבל מה? זה שבנה שכח שישנם שלוש מדרגות, שלושת המדרגות שעולים בעצם לארון, כך שהוא קצת נטוי, וכאן מסורת נכנסת בעולם היהודי. הנה רבותיי, נכנסנו לתוככי בית הכנסת של רבי יוסף קארו. מי היה רבי יוסף קארו? רבי יוסף קארו נולד, אנחנו מסופקים האם הוא נולד בספרד, בטולדו שבספרד. הוא מגיע לכאן בעצם לצפת, לארץ ישראל, ב-1537, כמעט 40 שנה מן הגירוש. וכאן הוא מתחיל לרשום את הקודקס ההלכתי שנקרא שולחן ערוך על 4 הכרכים.